היי חברים, ברוכים הבאים לבית ספר רגב גוטמן, שמי עדי רגב, מייסד ושותף בבית הספר, ואנחנו כרגע עוסקים בסרטון הסבר, או מה שנקרא המלצה לפתרון, בממן 11. ממן 11 בקורס שלנו הוא חדווה לכלכלה וניהול, או חדווה לכלכלנים, בקיצור הרבה פעמים קוראים לזה. ממן לא נעים באופן עקרוני, מהסיבה שיש בו הרבה מאוד נושאים, קו ישר, פרבולה, מערכיות, לוגים, אחוזים, נושאים לא נעימים. במבחן דרך אגב מופיעים לרוב בשאלות האמריקאיות בחלק הראשון של המבחן, אבל חלק גדול, בעיקר הנושא של מערכיות וקו ישר, הם משמשים אותנו בהמשך החומר, ולכן החשיבות של הממן הזה היא לא רק הנושא עצמו, אלא היות ובמתמטיקה דברים נבנים על דברים, חלק גדול מהדברים גם חשוב להמשך. אז בואו קודם כל נקרא את השאלה ונבין מה רוצים מאיתנו ולאיזה נושא השאלה הזאת מתייחסת. קבוצת כדורסל משחקת באולם היכול להכיל עד 15,000 צופים. כאשר מחיר הכרטיס הוא 14 ש"ח, מבחינים כי באים כ-9,500 צופים. כמו כן, בדיקות מראות כי כל ירידה של שקל במחיר הכרטיס מביא לאולם עוד 1,000 צופים. כמובן שניתן להוריד את המחיר הכרטיס בכל גודל שנרצה בין 0 ל-14. אוקיי, דרך אגב, שימו לב כבר הערה חשובה, זה יכול להיות גם שבר, זה לא חייב להיות שקלים מלאים. מהי ההמלצה שלכם למחיר הכרטיס? ציינו את תפוסת האולם באחוזים מהתפוסה המלאה, יש להשיב בעזרת מתמטיקה ולהיעזר בפונקציה ריבועית ותכונותיה. טוב חברים, מעבר לזה שאמרו לנו להיעזר בפונקציה ריבועית, ופונקציה ריבועית בשפה שלנו זאת פרבולה, זאת שאלה מאוד בעייתית כי הקושי פה זה יותר הבנת הנקרא מאשר המתמטיקה. כלומר יש לנו פה הרבה נתונים באופן עקרוני, והשאלה המיידית היא איך אני מהנתונים האלה יוצר פונקציה. כי ברגע שתהיה לי פונקציה, ברגע שתהיה לי פרבולה, למצוא את הקודקוד של הפרבולה זה לא בעיה. בואו נראה רגע על הלוח. תראו, נניח שתהיה לי איזושהי פרבולה, סתם מסוימת. ברגע שתהיה לי איזושהי פרבולה, איזושהי משוואה של פונקציה ריבועית, אני אוכל למצוא קודקוד בעזרת x קודקוד. הנוסחה ל-x קודקוד זה מינוס b חלקי 2. אוקיי חברים, אני מזכיר לכם שפרבולה זה פונקציה מהצורה ax בריבוע ועוד bx ועוד c, כאשר הדבר היחידי שלא יכול להיות 0 זה a. כי ברגע ש-a הוא 0 מדובר למעשה על bx ועוד c, ו-bx ועוד c זה הרי קו ישר. אז אני רגע מה שנקרא סימנתי את הבריכה שאנחנו שוחים בה. נאמר לי בשאלה בצורה מאוד ברורה שזה אמור להיות בעזרת פונקציה ריבועית. אוקיי? אז אין לי פה דרך לעשות המצאות, להתחיל לצייר וכל מיני כאלה, זה לא ילך לכם. מי שרוצה להציב מספרים 13, 12, 11 מוזמן, כמובן שהשאלה דורשת קצת מעבר. כלומר, האתגר האמיתי מבחינתי הוא לא באמת למצוא את המחיר של המוצר, של הכרטיס במקרה הזה, או כמה צופים צריכים להגיע. זה לא השאלה. השאלה באמת גדולה היא, א', מהו המשתנה, מהו ה-x שאני רוצה להגדיר אותו, ומהי הפונקציה. ברגע שאני אצור את המשוואה של הפרבולה, מציאת המקסימום כבר פחות תהיה בעיה. אני אעשה את המינוס b חלקי 2a שהראיתי פה עכשיו, ויפתור. לכן אני חוזר ואומר, השאלה האמיתית היא שאלה אסטרטגית. איך אני יוצר פונקציה שתשקף את הבעיה פה. עכשיו, חשוב להבין דבר ראשון, מה המטרה המרכזית של האולם הזה, של האולם כדורסל? שיבואו כמה שיותר אנשים? לא. שהוא ירוויח כמה שיותר כסף. בסדר חברים, אמנם לא צוין במפורש, אבל סומכים על הלוגיקה שלכם. חבר'ה, אם הם מוכרים כרטיסים במחיר מסוים, ובאים כך וכך צופים, המטרה היא זה לא פילנטרופיה, בסדר? המטרה היא שירוויחו כמה שיותר. ולכן השאלה, הפונקציה, היא פונקציית רווח. אז אני אומר, f לצורך העניין, מייצר את הרווח, או אפילו אפשר להגיד, יותר נכון, את הפדיון. למה? כי זה רק הכנסות, לא דיברו איתי על ההוצאות שלהם. אז שוב, רווח פדיון מבחינתנו, נגיד שזה אותו דבר. למי שלומד כלכלה או למד איתי כלכלה יודע שרווח ופדיון זה לא אותו דבר. רווח זה פדיון פחות עלויות. אבל היות ולא צוין לי פה עלויות, מבחינתי הרווח והפדיון נניח שהם אותו דבר במקרה שלנו. אז אני אומר, אני מתחיל מה שנקרא מהפשטות ולאט לאט פותח את זה. אני אומר ככה, רווח או פדיון זה מחיר כפול כמות. P זה price, זה מחיר, Q זה quantity, זה כמות.
כלומר, אני אתעסק בכל אחד מהמרכיבים האלה בנפרד, עם המחיר במקום אחד, עם הכמות במקום אחר. עכשיו, מה למעשה אתם טוענים המחיר של המוצר? אני אומר רגע. נקודת ההתחלה הייתה שהמחיר הוא 14, כלומר הם ציינו נקודה. הם אמרו שהמחיר הוא 14, מגיעים 9,500 צופים. יופי. המחיר כרגע הוא 14, ומה ששואלים אותנו זה בכמה צריך להוריד את המחיר. אז נגיד לצורך העניין שהשקלים שאני מוריד נקרא להם x. כלומר x זה כמה שקלים נוריד במחיר. אני חוזר חברים, הם אמרו שהמחיר ההתחלתי מבחינתנו הוא 14, וכל הפחתה של שקל גורמת לתוספת של 1,000 צופים. אוקיי? שוב, זה לא חייב להיות שקלים מלאים, יכול להיות גם חצי שקל או 3/4 שקל. אז אני אומר, המחיר שיקבע בפועל זה ה-14, שזה המחיר ההתחלתי, פחות ההוזלה, נקרא לזה ההנחה. אוקיי, ההנחה שנעשה להם. אז זה לגבי המחיר. המחיר יהיה 14 פחות x, שכאשר x מייצג מבחינתנו את ההוזלה. כמה אני מוזיל להם את המחיר. עכשיו נשאלת השאלה, מה לגבי הכמות? הכמות ההתחלתית שממנו התחלנו זה 9,500. זה כאילו נקודת ההתחלה מבחינתנו. עכשיו, מה אמרו? שכל הוזלה של שקל גורמת לעוד 1,000 אנשים לבוא. עכשיו, מה אמרנו שמייצג x הרי? x מייצג את השקלים שאנחנו מוזילים. למשל, אם x הוא 1, זאת אומרת שהוזלנו בשקל. אם x הוא 2, אז הוזלנו ב2 שקל. אז כמה אנשים התווספו לכמות? 1,000 צופים כפול x. שוב אני חוזר, זה היה החלק הכי בעייתי פה. אם אני אומר שכל יחידת הוזלה של שקל גורמת לעוד 1,000 אנשים לבוא, ואני אמרתי ש-x זאת ההוזלה, זאת אומרת שהתוספת זה x כפול 1,000. נגיד, אני אוריד שקל, יבואו עוד 1,000 אנשים. אני אוריד 2 שקל, יבואו עוד 2,000 אנשים. יוריד 4 שקלים, יבואו עוד 4,000 אנשים. זה הרעיון. חברים, אני כבר אומר לכם, מה שעשינו עכשיו זה הדבר הקשה ביותר בשאלה. כי מהנקודה הזאת והלאה, מה שנותר לי זה לפתוח סוגריים, לכנס איברים, ולמעשה ככה נוצרת לי הפרבולה שלי. אז בואו נראה. נמשיך פה למטה. יש לנו fx, אפשר כבר להגיד שזה x, כי זה המשתנה שלנו. נפתח סוגריים, להזכירכם. זה רב איבר ברב איבר. 14 כפול 9,500, 14 כפול 1,000x, מינוס x כפול 9,500, ומינוס x ועוד 1,000 כפול 1,000x. חברים, מי שהעניין הזה של האלגברה, שזה לא מתמטיקה דרך אגב, אלגברה זה לא מתמטיקה. אלגברה זה הטכניקה, זה איך לעבוד. פתיחת סוגריים, הוצאת גורם משותף, שברים. מי שהדבר הזה מבחינתו לא יושב כמו שצריך, צריך למצוא דרך לרענן את זה. יש לנו גם קורס רענון משלנו. מי שיש לו דרכים אחרות, גם כמובן מקובל וטוב. אתם צריכים לדאוג שהדברים האלה יבואו לכם אוטומטית, כדי שלא יפריעו לכם במתמטיקה האמיתית. המתמטיקה האמיתית זה האסטרטגיה. זה יותר המה לעשות, ופחות האיך לעשות. אוקיי? אז מה שחשוב לדאוג כרגע, שיהיו לנו 4 ביטויים. 4 ביטויים. אז יפה, 14 כפול 1,000x, זה 14,000x. ואז 14 כפול 9,500 זה 133,000. שוב, הפכתי פה קצת הסדר, אבל זה במקרה יצא, לא כזה מהותי. ואז x כפול, יותר נכון מינוס x כפול 9,500, זאת אומרת מינוס 9,500x, מינוס 1,000x בריבוע. אוקיי? זה מינוס x כפול 1,000x, זה יוצא לנו מינוס 1,000x בריבוע. בואו ניכנס איברים, נמשיך את זה פה למעלה. אז מה יש לנו? fx שווה מינוס 10,000x בריבוע, זה למעשה הביטוי הזה פה למטה. עכשיו יש לנו 14,000x מינוס 9,500x, זה אומר פלוס 4,500x, פלוס 4,500x, ופלוס 133,000.
חברים, זאת למעשה הפונקציה שמייצגת את הרווח או את הפדיון כמו שהגדרנו אותה. אוקיי, אני כבר אמרתי, זה למעשה החלק החשוב ביותר בתרגיל. כי מהרגע הזה, מה שנותר לי זה רק למצוא לזה מקסימום. כלומר, אני חוזר מה עשינו עד עכשיו. אנחנו בשלב הראשון הגדרנו מה תהיה הפונקציה שתביא אותנו למקסימום פדיון, או מה תהיה פונקציית הפדיון בכלל. זה מה שעשינו פה הרגע. ואז ברגע שפתחתי סוגריים, כינסתי איברים, קיבלתי למעשה את הפונקציה, את f, שזה הרווח, שתלויה ב-x, שזה ההוזלה. כלומר, במילים אחרות זה עונה לי על השאלה כמה אני צריך להוזיל, כלומר בכמה שקלים, בכמה x'ים, כדי שהרווח של האצטדיון יהיה הכי גדול. עכשיו, היות ומדובר על פרבולה, שימו לב, זה ה-a שלה, המינוס 1,000, ה-4,500 זה ה-b, וה-133,000 זה ה-c, זה בדיוק הפורמט של משוואה ריבועית או פרבולה. מהרגע הזה הדרך לפתרון היא מאוד מהירה, כי אמרנו הרי שקודקוד קורה במינוס b חלקי 2a, לכן x קודקוד, xk, זה מינוס b חלקי 2a, כלומר מינוס 4,500 חלקי 2 כפול מינוס 1,000. כלומר מינוס 4,500 חלקי מינוס 2,000, 2.25. כלומר מה שאנחנו גילינו זה שאם אנחנו רוצים להביא את הרווחים של האצטדיון הזה למקסימום, למקסם אותם מה שנקרא, אנחנו צריכים להוזיל את מחיר הכרטיס ב-2.25 שקלים. חברים, אף אחד לא אמר לנו פה דרך אגב שהמחירים חייבים להיות בשקלים מלאים. בסדר? הוא גם ציין כל מספר בין 0 ל-14. אוקיי? עכשיו בואו נראה מה זה אומר מבחינתנו. אז מה יהיה המחיר של המוצר? המחיר של המוצר יהיה 14 שקל פחות 2.25, שזה 11.75 שקלים למעשה, שח. בסדר? מה שגילינו שזהו המחיר שיביא את רווחי האצטדיון למקסימום. 11 שקל ו-75 אגורות. וזה אומר שכמה אנשים יבואו, להזכירכם, כמות האנשים שמגיעים זה מה שסימנו פה, זה 9,500, שזה הכמות ההתחלתית, ועוד 1,000 אנשים על כל שקל שיוזילו. זה אומר שיבואו, הכמות של האנשים שיבואו זה 9,500, ועוד 1,000 כפול 2.25, שזה 11,750. בסדר חברים? זה כמות האנשים שיבואו אם המחיר באמת יהיה 11.75, שביקשו גם איזה אחוז זה מתפוסת האולם. אז מה נעשה? ניקח את ה-11,750 ונבדוק כמה זה מתוך 15,000. חברים, אני מזכיר לכם שהפעולת השבר היא פעולת מתוך. שאני עושה 1 חלקי 3, זה 1 מתוך 3, שליש. אז אם רוצים לדעת איזה חלק זה, ניקח את ה-11,750, שזה כמות הצופים שתבוא בפועל, ונבדוק כמה אחוזים זה מתוך הקיבולת של האולם. ואז 11,750 חלקי 15,000 זה יוצא לנו 0.783, כלומר 78.3%. מי שמסתבך עם עניין האחוזים יכול פשוט להכפיל את העשרוני ב-100. 0.783 זה 78.3%. שוב, אחוזים זה משהו שמוגדר מבחינתנו כאלגברה. מי שלא שולט בזה, מה שקרה, זה הזמן בשלב הזה של הקורס לתקן. טפלו באלגברה עכשיו, אל תגיעו לזה בהמשך, כי אחרת אתם סתם תצברו כל הזמן בעיות מה שנקרא. זה מה שרצו מאיתנו עד עכשיו. מי שרוצה מה שנקרא לידע הכללי שלו יכול לדעת גם מהו אותו רווח של האולם. הרווח של האולם זה פשוט להכפיל אחד לשני, כלומר להכפיל את המחיר של הכרטיס, שזה 11.75, כפול מספר האנשים שיבואו, שזה 11,750, וכך הוא יקבל את הרווח המקסימלי שהוא 138,062.5. כלומר 138,062 שקל וחצי. מי שדרך אגב נורא משעמם לו לפני השינה ורוצה לבדוק את עצמו יכול לקחת פה מספרים אחרים. זאת אומרת כמות צופים אחרת או הורדת מחיר אחרת ולראות ששום מחיר שלא תקבעו לא ייתן לכם
רווח יותר גדול מהרווח שהראיתי לכם כרגע. אפשר לבדוק את זה. זהו חברים, אז עד כאן למעשה מה שרצו מאיתנו בשאלה. כמו שראינו, שאלה לא נעימה. הקושי הגדול היה לבנות את הפרבולה. ברגע שבנינו את הפונקציה הריבועית, את הפרבולה, ההגעה למקסימום שלה זה כבר לא הייתה שאלה. זה מאוד אופייני לקורס שלנו דרך אגב. הקורס שלנו הרבה פעמים בודק יותר את האסטרטגיה ופחות את הטקטיקה. כלומר, יותר מה לעשות ופחות איך לעשות. כלומר, קודם כל אני צריך לדעת לאן אני רוצה להגיע, ורק אחר כך איך אני מגיע לשם, ולכן צריך להקדיש חשיבה, וכמובן לתרגל גם בתחילת כל תרגיל, ולא לרוץ ישר לחשב. זהו חברים, אז עד כאן השאלה, שאלה טובה, שאלה חשובה. כמו שאמרתי, אנחנו במהלך הסרטונים האלה לא מלמדים את החומר, אלא תוך כדי השאלה מנסים לחדד ולהדגיש את הדברים שכן נותנים לכם הרבה מעבר, כי המטרה היא לא רק לפתור, אלא כמו שראיתם זה גם להסביר איך אתם ניגשים לשאלה, איך מפענחים אותה, וכן הלאה וכן הלאה. זהו חברים, אז עד כמה שרצו מאיתנו בשאלה, אנחנו נתראה בסרטונים נוספים בממן הזה ובממנים אחרים. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בדף הפייסבוק שלנו ובאתר שלנו של רגב גוטמן, שתוכלו למצוא גם סרטוני הסבר על הקורס הזה וקורסים אחרים נוספים שאנחנו מציעים, ולקראת הבחינה כמובן מרתונים פרונטליים ומקוונים אצלנו באתר. זהו, מקווה שנהניתם ושמה שנקרא הסרטון תרם לכם קצת. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.